הרבה זמן אני כבר חוקר לקיחת סיכונים. באחד המחקרים ביקשתי מאנשים לחשוב על ציר מ-0 עד 100. כמה סיכון אתם לוקחים עכשיו וכמה סיכון צריך לקחת בשביל חיים טובים. ומסתבר שבכל תחום בחיים אנשים אמרו שהם לא לוקחים מספיק סיכונים יחסית לסיכון שצריך לקחת בשביל חיים טובים. אבל שאלתי את זה גם לגבי ממדים שונים של החיים. בהשקעות, בזוגיות, בעבודה, בחינוך הילדים, כל מיני ממדים. באיזה מימד אתם חושבים היה הפער הכי גדול בין מה שאנשים עושים עכשיו ומה הם צריכים לעשות בשביל לחיות חיים טובים? מסתבר שהמימד הזה, האספקט הזה של החיים, היה רומנטיקה. ומה שאנשים אמרו זה שברומנטיקה הם פשוט לא רוצים להיות פגיעים. מה זה לקחת סיכון ברומנטיקה? זה להיות פגיע, וכולנו קשה לנו להיות פגיעים. אבל זה התחום שאם אתם חושבים עליו, יש המון יתרונות בלקחת יותר סיכון ולהיות יותר פגיעים. ועכשיו השאלה היא, איך אנחנו לוקחים יותר סיכונים כאלה? איך אנחנו עוזרים לעצמנו להיות יותר פגיעים? ושזה המפתח לחיים רומנטיים יותר טובים.